כששאלו אותי מה תרצה להיות כשתהיה גדול, אמרתי צלם. כשאני מצלם אני מואב. אני גם בדרך כלל מנסה לגרום למצולם להתאהב בי. אם לא כל הנשמה שלי בפנים, אני לא מצליח להוציא מהמצולם שום דבר. ריצ'רד דיווידון אמר, ואני, זה המוטו שלי בכל הצילומים, שכל אדם יכול לצלם תמונה. הרגע הקובע זו אוויר השנייה שהוא מחליט ללחוץ על הכפתור. שמי איציק שוקל, עברתי המון גלגולים, המון סיפורים, המון הרפתקאות. הסתובבתי בעולם איזה 15 שנה, יש לי 3 דרכונים. ב-1987, אחרי 3 שנים במילאנו, חזרתי ארצה ופתחתי את הסטודיו בבית האדום. ומאז אני מצלם אנשים מפורסמים, דוגמנים בראשית דרכם, והתחלתי לשאול את עצמי איך הם נראים היום. ואז צץ לי הרעיון של צילום חוזר. הפרויקט צילום חוזר הוא בעצם תיעוד ושחזור של אנשים שצילמתי לפני הרבה שנים. כשפניתי לאותם אנשים, הם התרגשו והסתקרנו לראות מה יצא מהצילום. ומה הם יחשבו על מי שהם היו אז. שחזרנו רגעים וגם שמרנו על מי שאנחנו היום. את הפרויקט הזה אני הולך לסכם בתערוכה אצלי בסטודיו וחלוקת ספר אומן. כדי שהדבר יצא לפועל, אני צריך את עזרתכם. אני מזמין אתכם לתמוך בפרויקט ולרכוש ספר. ולראות איך הזמן עשה את שלו. לפעמים לא עושה כלום. לפעמים הזמן עושה לאנשים צעירים יותר, ולפעמים מזכיר לנו מי היינו ומזמין אותנו לשאול את עצמנו למה נהיינו. תודה רבה ונתראה בתערוכה.